בוקר טוב וברוכים הבאים לכנס ריסטארט מרקטינג. חברת MSM המתמחה במתן שירותי שיווק במיקור חוץ והפקת אירועים עסקיים יזמה בשיתוף פעולה עם קהילת מנהלי שיווק מצייצים את הכנס הזה כסוג של כנס חירום אשר מטרותיו הן בראש ובראשונה לתת סקירה על המצב היום בזמן של מלחמה שלא ידענו כמותה. כאנשי שיווק ויצירה, איך אנחנו מוצאים את המידע שיעזור לנו לראות ולתכנן את היום שאחרי? בתקופות כאלה אנחנו יודעים שיש חשיבות אדירה למה שאנחנו קוראים מותגים אייקונים, כמו תנובה, כמו עמק באוויר. זה בסוף נותן, ב-back of your mind, זה נותן איזושהי תחושה של ביטחון, של עוגן, של שייכות. יש לנו חובה אזרחית ולאומית, במיוחד גם בענף שלי, לפתוח, להיות בחזית, להעז, ואני לא אגיד להיות בשגרה, כי זה לא באמת שגרה אמיתית, אבל לעשות המקסימום ברמה השיווקית, ברמת הפתיחה, כדי להיות בשגרה, כי זה יהיה הניצחון שלנו. זה ברור שיש אי ודאות, ברור שהלקוחות שלנו מודאגים. לכן, למרות שאי ודאות היא באמת קיצונית, אנחנו חייבים להמשיך, ובנייה אסטרטגית ותוכנית עבודה, מבחינתי, נעשית כמו בכל שנה. אין דבר כזה אי ודאות. כשיש ודאות יש שיתוק. אין אי ודאות. שני דברים שלמדנו בעצם מהמלחמה והישארו איתנו בעוגנים. אנחנו התחלנו להכין תיירות נגישה עוד לפני, אבל עכשיו אנחנו רואים שזה בעצם הזמן לעזור לכל אותם בעלי מוגבלויות. צריך להבין שמה שקורה היום הוא הרבה יותר גדול מאיתנו, מהמותגים שלנו, מהתוכניות שלנו, ותמיד צריך לזכור את זה גם כשאנחנו מסתכלים על העסקים שלנו. אחד, יש פה הייפר תוכן מטורף. מה זה עשה מצד שני? הפרעת קשב וריכוז כרונית. הדבר השלישי שקרה זה הסיפור של הפרסונליזציה. הכל נראה נורא אישי. הפיד שלי לא דומה לפיד שלך בשום צורה, הוא לא דומה לפיד של לירון בשום צורה. לכל מדיה יש את החשיבות שלה. כשאני מעלה משהו בפייסבוק, אני מגיעה לקהל אחר לגמרי, מאשר אם אני אצליח לדחוף עכשיו, כתבה לכלכליסט. הצרכן מחפש טראסט וביטחון. טראסט וביטחון נמצא בעיקר באתרי הניוז, במקום שבו התוכן עובר איזושהי עריכה ובדיקה ואימות. לא סתם אנחנו רואים, גם דובר צהל נהיה עכשיו חתיכת מדיה, בגלל הצורך שלנו בביטחון. היום שאחרי, אני חושבת שכבר עכשיו אפשר לראות הרבה מאוד לקוחות וארגונים מסחריים שדי כבר התחילו. כן. פשוט צריך לעבוד בגמישות, בעדינות. בעולם החברתי, תרבותי, אין היום שאחרי. אנחנו בתוך אירוע מתגלגל, שמאוד ברורה נקודת ההתחלה שלו, 7 באוקטובר, אבל אין לו סוף. ושאף אחד לא יושב פה וימתין לאיזה גונג שיגיד, הנה זה היום שאחרי ועכשיו אפשר. לא יהיה. אנחנו חברת סייבר סקיוריטי לנכסים דיגיטליים. אתם משקיעים שם זמן, משאבים, כסף, וכל ההודעות פישינג שפעם הייתם מקבלים ב-SMS'ים עם איזה טעות כתיב, שזה לא יתקבל, הזה בדואר, עם משהו לא ברור, אין עולם כזה יותר. הכל כבר מגיע לדי-אמים שלכם, לפייסבוק מסנג'ר, לוואטסאפים העסקיים. כל מה שג'נרייטיב AI נכנס ועשה טוב, פתאום שינה ועשה תפנית מאוד גדולה, והמלחמה זה פשוט על סטרואידים. אפשר להגן על החשבונות, וצריך להגן על החשבונות לפני שזה קורה, כי זה בסוף נכס. זה כמו שפתחתם חנות, אתם יודעים שיש בחוץ גנבים, מה תשאירו פתוח? כן. בדיוק אותו דבר. כמובן, כולנו יודעים, AI זה עכשיו הבאזוורד כבר די הרבה זמן, ואיך אנחנו מתרגמים את זה בעצם לעולם האירועים. כי כל אותם מילים משמעותיות שלנו, של פרסונליזציה וכתיבת תוכן וכולי, זה דברים שה-AI רק מטיס אותם לחלל. אומן שתומך בישראל, או תמונה של אומן מישראל, שווה קמפיין של עשרות מיליונים. היה מאוד מעניין, אני חושב שאין ספק שה-AI הולך לשנות את העולם. כל הדוברים היו בליגה, ברמה, הנושאים היו חשובים. עצם העובדה שאחרי תקופה אפשר לפגוש אנשים, להחליף דעות, לחזק את הנטוורקינג זה דבר חשוב. אני חושב שכדאי ושווה לשלב AI בכל תחום של שיווק. המוטו שלנו זה לעבוד, לעבוד ולהמשיך כאילו אין כלום. כמו שאמרו, זה לבחון לאן השווקים נפתחים ולהכין את השוק ליום של אחרי. ואנחנו לוקחים את האסטרטגיה שלנו, מחדדים אותה, עושים את האדפטציות המתאימות וממשיכים לעבוד בכל הכוח. אני ללקוחות וגם כתפיסה ממליץ להמשיך קדימה, להסתכל קדימה, להסתכל רחוק. ואם אפשר לעשות שיתופי פעולה עם חברות ישראליות, הרי זה משובח. אבל הנה, יש תקווה, יש אנשים, יש עשייה, יש חזון. תודה.